היי חברים, זאת ברקת מממלכה ישוב, ואוקמי החמוד שנדחף לי פה לסרטון. היום אני הולכת לפתור לכם תעלומה ממש ממש בעייתית, שבאמת לקוחות חוזרים ושואלים אותי כל הזמן, בעצם איך מבדילים בין המינים של מכרסמים שונים. אז אם זה מעניין אתכם, תישארו לשמוע. אז אני הולכת להתחיל מהאוגרים, במקרה הזה אוגרים סיבירים, שהם קטנים יותר ובעיניי יותר קשה להבדיל בין המין שלהם. אז יש לי פה שניים ששמתי בקופסה שהם די נראים אותו דבר, ועכשיו אני אראה לכם איך מבדילים במין שלהם. אוקיי, מה שאני רוצה בעצם שתשימו לב זה המרחק בין האיבר מין לטוסיק. הנה האיבר מין, והנה הטוסיק. תשימו לב שהמרחק ביניהם יחסית גדול. אז זה הזכר, ועכשיו נראה את ההבדל בנקבה. והנה אני מחזיקה את הנקבה, כמובן כמה שיותר בעדינות ומהר, כי היא לא כל כך אוהבת להיות ככה. תסתכלו בעצם על המרחק בין האיבר מין של הנקבה לטוסיק, מרחק ממש ממש קטן, הרבה יותר קטן משל הזכר, וככה נראית נקבה. אוקיי, עכשיו נעבור לשרקנים. הנה השרקנית החמודה שלי פה, זאת נקבה, ועכשיו אתם תראו איך נראה איבר מין של נקבת שרקן. זה האיבר מין של הנקבה, שרקן, שימו לב, ככה זה נראה, ואם אני אלחץ מלמעלה לא יוצא שום דבר, תכף תראו את ההבדל שלוחצים על זכר. והנה הזכר החמודי, זכר שרקן. עכשיו אנחנו נראה את האיבר מין שלו ונראה את ההבדלים. אוקיי, שימו לב מה קורה כשלוחצים מעל איבר מינו של הזכר. מי שרגיש מומלץ לדלג. אפשר לראות את האיבר מין יוצא. זה הבולבולון וזה זכר. לא לשכוח כמובן לחטא ולשטוף ידיים טוב טוב בין חיה לחיה, כן? אוקיי, אז עכשיו אנחנו נעבור לארנבונים. יש לי פה ארנבון זכר מסוג ננסי הולנדי. טוב, מדובר בזכר בוגר, ונראה לי קצת קשה לפספס את זה שיש לו שני אשכים ורדרדים עם עזיזת הפרווה שתוכלו לראות. אבל מה קורה בארנב צעיר שעדיין לא מפותח? איך אפשר לדעת? גם בארנב צעיר שעדיין לא התפתחו לו אשכים אפשר להבדיל. בעצם כשלוחצים על איבר המין רואים בעצם נקודה, בולבולון קטן. תכף תראו את ההבדל אצל הנקבה, שאצלה זה יותר חריץ מאשר עיגול. הנה ארנבונית, חמודה, נקבה, גם מסוג ננסי הולנדי. עכשיו אנחנו נראה את ההבדלים באיבר מין שלהם. שימו לב לנקבה, חוץ מזה שאין לה כמובן אשכים. ברגע שאני לוחצת על איבר המין, אין כמו עיגול אלא כמו חריץ. תסתכלו טוב, חריץ מכלפי מטה כלפי מעלה. ככה נראית נקבה. ואני עוברת מהר לצ'ינצ'ילות. שימו לב, זאת נקבה. אתם בעצם רואים חריץ ומתחתיו רואים מין קונוס קטן. המרחק אצל הנקבות הוא ממש ממש קטן, כמעט נוגע בעצם. אז זאת נקבה, קוראים לה נוץ' דרך אגב, מאוד חמודה. והנה הזכר שלי, חמוד, קוראים לו מייקל, חתיך. עכשיו אני אראה לכם בעצם את ההבדל, שימו לב. תראו את המרחק בין החריץ לקונוס הקטן, הרבה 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 יותר גדול, ובגלל זה מדובר בזכר. זהו חברים, עברתי איתכם ככה על כמה מכרסמים נפוצים פה בארץ, כדי שתוכלו להבדיל בין זכר לנקבה, מקווה שלמדתם והיה לכם מעניין. נתראה בסרטון הבא, ביי!